ברוכים הבאים לסרטון החמישי הכי טוב בעולם, בלי דרור. לה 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 לה, ריצת 100 מטר של סמך ואורי. ונתחיל! קדימה! תתכוננו לריצה מטומטמים! 3, 2, 1! רן, סמך רן! רן, סמך רן! רן, סמך רן! בא לי להפליט! עומרי! עומרי נדרס! תראה את הסרט סטופ, היי! נשמע לכם לגעת במכונית. אוי לא! הוא נדרס! הם נדרסו! או למה? למה? זה כולה על פרא פלטיפוס! אני חי! יש מה שאתה רוצה להגיד לצופים? הצופים הוא עשה לכם זין. אז אני בא לו בביצים רקום. אוי, טוב, זה באמת ככה. רגעת בי עם השקיץ. לקפית הבולבול קטן. למה היית צריך לעשות מזויה? אני רצית שנקרו אותה בבולבול. וסמך! משפריץ מים! היי, המצלמה! למה על הביצים? סמרטן, אתה תרשם לי את המצלמה! יש לי משהו חדש להגיד לכם. תגיד. אף פעם! אל תדנו שיחתכו לכם את הבולבול. שמחה, מה אתה רוצה להגיד לצופים בבית? סלח בבקשה! סלח! היי, מה אני כפרה? אני בטלוויזיה. מוטו! יש משהו שאתה רוצה להגיד לצופים בבית? כן, אני הולך לקפוץ מהגג! גם לי יש משהו. הסרט הזה דבילי. הוא מרביץ לי. אלון, יש לך משהו להגיד לצופים? כן, לך תזדהן. יש לך משהו להגיד לצופים בבית? סתם. יופי מפה. קדימה. יש לך משהו הצופים לשמוע? הם מצוין בן זונה שמוטה שילך להזדהן באמצעות לא סתם יש לך משהו? בבית, דניאל. הנהג של הביצים! נגעו לי בביצים! הביצים נגעות. מה אתה רוצה להגיד לצופים בבית? מכונית פג'ו, מה אתה רוצה להגיד לצופים בבית? אני יפה ואני סקסי. הצלמדן, מה אתה רוצה להגיד לצופים בבית? שהם טובים. מה אתה רוצה להגיד לצופים בבית? אני רוצה להגיד שהם ממש מכוערים.